הממשלה התכנסה היום לא כדי לדון אם להאריך את הסגר, אלא בכמה זמן צריך להאריך אותו. אנחנו חייבים להמשיך לקבל את ההחלטות הנכונות למען אזרחי ישראל. אנחנו צריכים להחליט מיד על הערכה נוספת של הסגר, של הסגר הקיים. זה אולי לא פופולרי, זה אולי לא נוח בתקופת בחירות, אבל זה מה שאנחנו צריכים להחליט היום, ואני מצפה מכולם לתמוך בזה. בעוד בכחול לבן הבהירו כי הם מוכנים לשקול הערכה שבין שבוע לשבוע וחצי, הממונה פרופסור נחמן אש ומשרד הבריאות הבהירו שהם דורשים הערכת הסגר בשבועיים. המצב לא פשוט. אנחנו היום ב-10,000 מאומתים, שיא מאז תחילת המגפה. עומס מאוד גדול בבתי החולים, מעל 1,200 חולים קשים וקריטיים. אנחנו עוד לא רואים את הירידה. שרי הממשלה שמעו תחזיות פסימיות בכל הנוגע להתפשטות המוטציה הבריטית בישראל, שמתפשטת הרבה יותר מהר מנגיף הקורונה המקורי. פרופסור אש אמר לשרים כי הערכה היא שתפוצת המוטציה הבריטית עומדת בישראל על 30-40%, והיא תהיה הדומיננטית בעוד כמה שבועות. פרופסור אלי וקסמן אמר כי החיסון לא מדכא את ההתפרצות, רק שנהיה בשיעור גבוה מאוד שמתחסנים מקרב המבוגרים, נוכל להשתלט עליה. כבר רואים את האור בקצה המנהרה. ואנחנו מכינים במשרד האוצר תוכנית אחרונה לסיוע לעסקים להיפתח ולחזור לפעילות מלאה בתום הסגר. בישיבה עלה גם נושא הבדיקה לישראלים לפני עלייה למטוס. אחרי ששרים בממשלה וגורמים במשרד הבריאות טענו כי היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט הוא הסיבה שבגללה לא ניתנה הנחיה להתנות בדיקת קורונה שלילית כדי להיכנס לישראל, אמר היועץ המשפטי לממשלה כי יש הסתה בעקבות דברים שנאמרו נגדי, שיש לי דם על הידיים, לא היו דברים מעולם. זה עלה לראשונה בשבוע שעבר בלבד ולא לפני כן. נתניהו השיב, אי אפשר להתעלם מזה שחודשים ארוכים אמרתם לנו שחייבים להחזיר אנשים לישראל, שיש להם זכות, ומכאן הבנו מה שהבנו. אני מצפה מכולכם לשים את החיים לפני הכל ולתמוך בהחלטה הנכונה. בימים הקרובים יחכו כל הגורמים לראות את המספרים כדי לבדוק אם המוטציה הבריטית ווריאנטים נוספים של הנגיף הם שקובעים את הטון בכל הנוגע לתחלואה, או שהחיסונים בסופו של דבר הצליחו להוריד אותה.